השיעור יהיה להצלחתנו בכל מכל כל. היכל הזכות, אנחנו בחלק י"א. הרי שביררנו את החיוב מן התורה לדון את החבר לכף זכות מצד מידת החסידות, יש לדון אפילו אדם שאינו מכירו לכף זכות. אמרנו שזה לא חובה, אבל חסידות. מי שאינו מכירו. ממילא יש ללמוד מזה כל שכן, בין בנו של קל וחומר, ועוד יותר פשוט, שצריך לדון את אבינו מלכנו, מלך העולם, שאוהב כל אחד מאיתנו באהבה עצומה, ואין לנו השגה עד מה, לכף זכות. אם חס ושלום, באים על אדם ייסורים, בוודאי שעליו לומר, כל דעביד רחמנא לטב עביד. ואומרים רחמנא דייקה. למה לא אומרים קודשא בריחו, כל דעביד קודשא בריחו, למה אומרים רחמנא? רחמנא זה לשון אהבה. רחים, אוהב. תתחילו, רחימו. אז רחמנא, הקדוש ברוך הוא נקרא רחמנא בגלל שהוא אוהב אותנו. כל מה דעביד רחמנא, כל מה שעושה האוהב, לטב עביד. הרי למדנו שאם רואים צדיק שעשה מעשה ונראה שזה יותר חובה, אף על פי כן חייבים לדונו לכף זכות. בביאור בזה, כי אף על פי שבעינינו זה נראה עבירה, אבל היות שזה לא מתאים לאדם כזה לעשות דבר כזה, התורה מחייבת לחשוב שמן הסתם הוא לא עבר עבירה. כמו שהבאנו כמה מעשים, וממילא כל שכן אצל השם יתברך, שעליו כתוב צדיק אדוני בכל דרכיו, בחסיד בכל מעשיו. ידוע שאצל הרב הקדוש, רבי ישעיהו מקריסטר, זכותו, קרסטיר, ישעיהו מקריסטיר, זכותו תגן עלינו, הייתה מידת החסד עד אין שיעור שאין לנו השגה. יש ספר נפלא, מופת הדור, באריכות שם ניתן למצוא. והנה, אם נתבונן, נראה דבר נפלא. היה מנהג אצל כמה צדיקים שהיו גוערים באיזה איש שהיה צריך ישועה. גוערים בו. הוא בא מסכן, אומר שיש לו מחלה וצריך ישועה וזה, והם גוערים בו. ועל ידי זה הם ימשיכו ישועה. והנה דמו בעצמכם שאתם רואים את הרב הקדוש רבי ישעיהו גוער באיזה איש. בוודאי שאתה יודע שאדם קדוש כזה עושה את זה עם שום שכל, אז תדון אותו לכף זכות. בוודאי הוא הולך בדרך הזו, ובוודאי היהודי הזה יבשע. אז ממילא נלמד גם אנחנו. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא בעל חסד יותר גדול מרבי ישעיהו. והוא מקור החסד והרחמים. ממילא פשוט וברור שכל משהו של ייסורים, שיהודי זוכה לקבל מה שם יתברך, זו ישועה גדולה לאדם עצמו. משל, רואים אצל ילדים קטנים, לפעמים הם קמים בבוקר ורוצים לאכול. ואבא לוקח ממנו את הבקבוק
כדי למלא אותו באוכל טרי, בחמים, בנעים ומתוק. אבל הילד הקטן, שלא מבין למה הוא לקח לו את הבקבוק, מתחיל לבכות. ונראה לו שאבא לוקח ממנו את הבקבוק. והוא רעב. והוא מוצא עץ ואין. ואבא גם לקח את הבקבוק עכשיו. הוא לא יודע שהוא רוצה לשים לו יותר אוכל. והנמשל מובן מאליו. כך דרכו של אבינו שבשמיים. לפעמים הוא לוקח מאיתנו משהו בשביל לתת לנו יותר. אבל אנחנו נראים כמו ילדים קטנים שלקחו להם את הבקבוק. ולא מבינים בכלל מה הקדוש ברוך הוא עושה. טוב, עכשיו אנחנו נלמד מה גודל מעלת ונחיצות לימוד ענייני המידות הטובות. המדרש רבה אומר, אם יגעת הרבה בדבריהם, הקדוש ברוך הוא מסיר היצר הרע ממך. לא יאומן כי יסופר. מה כתוב פה? אם אתה יגע הרבה בדברי חכמים זיכרונם לברכה, אתה לא צריך אפילו ללחם נגד היצר הרע. הקדוש ברוך הוא מסיר את היצר הרע ממך. מדרש רבה, פרשת נשוא, י"ד. החפץ חיים בכמה מקומות בספריו מפרש את הכוונה. אם אדם יגע בתורה בעניין שצריך תיקון אצלו, אז הקדוש ברוך הוא מסיר היצר הרע ממנו באותו עניין. כמו שאמרנו הרבה פעמים, שאם יש לך בעיה עם גאווה, תלמד אורחות צדיקים בעניין הגאווה ובספרים המדברים בזה. אם יש לך בעיה עם קמצנות, אז תלמד בעניין הזה. וכן הלאה. כך אומר החפץ חיים. בכל דבר שאתה מתייגע בדבריהם לתקן את מה שאצלך חסר, הקדוש ברוך הוא עוזר לך להסיר את היצר הרע ממך. הגמרא במנחות אומרת, במ"ג עמוד ב', בתניא אידך, וראיתם אותו, וזכרתם, ועשיתם. ראייה מביאה לידי זכירה, בזכירה מביאה לידי עשייה. נמצאנו למדים שעל ידי לימוד בזכירת העניינים הצריך תיקון יבוא לידי מעשה. אז ככה צריך, לומדים את מה שצריך לתקן, זוכרים את העניינים, וזה מביא את התיקון באופן מעשי. איך מרככים את הלב? הגאון מבילנה על ישעיהו א' ו' אומר, צריך לתקן מידותיו, ללמוד ספרי תוכחות, עד שירקך ליבו הרע. בלי ללמוד ספרי תוכחות, אי אפשר לתקן את הלב הרע. בצוואת הריבש, לרבנו הבעל שם טוב הקדוש, בעוד קוף יוזן, הוא מביא פסוק בתהילים. דברי פיו, אבן ומרמה. חדל להשכיל להיטיב.
דברי פיו, אבן ומרמה, חדל להשכיל, היטיב. פירוש, כי דברי פיו של היצר הרע, חדל להשכיל, להיטיב. פירוש, דוודאי שאין היצר הרע מפתה את האדם שלא ילמד כלל, כי ידוע לו שאין שומע האדם לזה, כי כאשר לא ילמוד כלל לא יהיה חשוב בעיני הבריות ואינו נקרא למדן. אך היצר הרע מפתה אותו שלא ילמוד איזה דבר שיבוא לו יראת שמיים מזה. זאת אומרת, הוא לא נותן לו ללמוד ספרי מוסר או שולחן ערוך לדעת דין על בוריו, אך מפתה אותו שיעסוק תמיד רק בגמרא עם כל המפרשים ורק בפלפולים שאינם על דרך האמת, כמבואר בשלה הקדוש. וזה דברי פיו אבן ומרמה חדל. היצר הרע אומר לאדם, חדל להשכיל להיטיב. רוצה לומר, הוא מונע אותו מלעסוק גם בלימוד שיבוא לאדם טובה בלימוד, שיקנה יראת שמיים. זה אומר לו, חדל להשכיל היטיב. להשכיל, יאללה, תמשיך. תתפלפל כל היום. אבל חדל להשכיל להיטיב, בשביל להיטיב את דרכיך וזה לא. אתה צריך להיות מפולפל, זה פה שעמד תלמד מוסר, מוסר זה בעלי תשובה, זה לא בשבילך. הם צריכים. אתה צדיק מלידה אתה, אתה נולדת ישר בתוך הדפים. לא לצאת. זה העצה של היצר הרע, זה צוואת הריבש לרבנו הבעל שם טוב, הקדוש בעוד קוף יוצן. ודע עוד, עיקר השמירה מלשון הרע זה לא נעשה בקבלה בלב בלבד, אלא שיהיה לו עד קבוע בכל יום, עם מעט ועם הרבה, ללמוד ההלכות והמוסר השייכים לעניין חלק הדיבור. נגיד אלקוט לשון הרע, או מה שלמדנו כאן, ללמד זכות וכו', בצדק תשפוט עמיתך, כל מה ששייך לדיבור. אז העיקר של השמירה זה לא שאדם מחליט בלב, אני יותר לא מדבר, אלא צריך עד קבוע כל יום ללמוד הלכות במוסר השייכים לעניין חלק הדיבור. ומאחר שאדם משתמש בלשונו יותר מכל עבריו בעניין המצוות, ובכלל, צריך לדעת מה אסור ומה מותר לדבר, כדי שידע איך להתנהג. כמו שוחט ובודק שחייב לחזור תמיד על הלכות שחיטה, עד שיהיה בקיא בהן בעל פה, כמו שמבואר בשולחן ערוך יורד דעה סימן א', תבדקו היום שוחטים, תראו אם הם יודעים 70 תרפיות בעל פה. עיין שם בתז, בחובת השמירה לחפץ חיים, פרק ג' מביא את כל זה. את כל שכן לענייננו, שזה במחשבה, ומצוי שאלות בלכות דן לקף זכות כמה פעמים ביום. אז צריך ללמוד את ההלכות והמוסר השייך בהם. מיום שניתנה תורה לישראל, כל הספרים מלאים מהדרכה בעניין המידות. אבל זה מהעבודות הקשות שיש במקדש. אפילו במקום המקדש ממש. וצריך לעשות כל מה שאפשר להדריך התלמידים בלכות דרך ארץ,
שלא ידברו נגד אנשים זקנים מהם. וגם מה שהאמת הוא כן, שמדריכים את זרע ישראל, שצריך להיות כלבוש הזה וכדומה, ומי שהולך בלי פייס, בלי פאות, הוא גוי. וזה עושה רושם על בעלי בתים שאומרים שהם מתנהגים כמו פראים ברוב עזות, ואין זה כבוד לשם. ויש כאלה אפילו משליחים חפצים וכל מיני דברים. דרך ארץ, צריך לחנך את הילדים. ואת זה מי אומר? הרב הקדוש מסתמר, זכותו יתגן עלינו בספר מושיען של ישראל, חלק א', דף קלו. זאת אומרת, צריך לחנך את הילודים שלא יגידו איזה גוי על מי שאין לו פייס. מימות נעוריו הצטיין רבנו יואל זיכרונו לברכה במידות נפלאות בין אדם למקום ובין אדם לחברו, והרבה עבד עבודה של תיקון המידות. זה היה לו יסוד מוסד לכל ימי חייו, כאשר דרש תמיד לחנך הבונים והבונוס מן נעוריהם למידות טובות. וכך כותב בספרו הקדוש ויואל מוישה, חלק ג' סימן ממחת, בזה הלשון: כי תיקון המידות הוא יסוד כל האדם באנשים ובנשים. ואמרו חכמים זיכרונם לברכה, קשה עונשן של המידות מעונשן של עריות. ושם בסימן למד ג' כתב כי תיקון המידות הוא יסוד ושורש של קיום כל התורה כולה, וזה תלוי בזה. כמו שאמר המרח ובשערי קדושה, שזה היסוד לכל המצוות. והיה מעורר תמיד המלמדים והמחנכים, ותובע מהם שיחנכו את התלמידים למידות טובות וישרות, שזה יועיל להם לכל ימי חייהם. ובשנת השקז אמר רבנו בזה הלשון: באמת צריכים לעשות לעצמו זמן לכל לימוד, אך יותר מכולם ייקח כל אחד זמן ללמוד מידות ודרך ארץ לתלמידיו. כי אם מחנכים אותם בחינוך טוב, נשאר להם לעולם. ואם יש לאחד דרך לא טובה והנהגה לא ראויה, גם בזקנותו ילך בדרך לא טוב, ולא יניח את דרכו הרעה. הנוח לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. ובאמת צריכים להתחיל ללמוד גם עם הזקנים חינוך טוב, וללמד אותם מוסר ומידות, ואז ישתו התלמידים הבאים אחריהם ויאמרו כמה נאה הוא להיות בעל מידות טובות. בערוגת הבושם, פרשת תרומה, והנה כמו כן בכל מצווה ומצווה צריך לעשותה בכוונה שלמה. ובהגיע תור זמן המצווה, כמובן שבעל הדבר, יצר הרע, מבלבל את המוח במחשבות ופניות, באופן שאי אפשר להגיע למחשבה זכה וכוונה רצויה. קראתי בהגדה של הרב קניאבסקי,
נוחתו עדן, בין ההנהגות שלו כתוב שהיה לו דף הוראות לליל הסדר. הוא שידע כמעט את כל התורה בעל פה, היה לו דף מה צריך להכין ולזכור ולא לשכוח לליל הסדר. אתם שומעים? כמו שחזרנו בתשובה, לא היינו זוכרים כל דבר, אז היינו כותבים על המקרר הוראות, איזה 20 הוראות, לא להדליק חשמל, לדם מים, ולעשות ככה, ולעשות ככה, וככה, וככה. כן. מי שרוצה לקיים, אז הוא דואג לא לשכוח, כי הוא יודע, יצר הרע, מבלבל, לחץ, פתאום אנשים באו, הלכו, יצאו, חזרו, אמרו זה. אני מקווה שכולם עשו עירוב, כן, ולא סומכים על של אחרים, בעור מעשרות, חונג'רי. על כן העצה יעוצה לזה, בכל עת שעוסק בתורה, יאמר קודם הלימוד, הרי אני לומד כדי שיביאני התלמוד הזה לידי מעשה. וכשבא לעניין שמביא לידי מעשה, יכוון להשם יתברך שיגיע מעשה לידו. אז קודם כל לומדים בשביל לבוא לידי מעשה. עכשיו הגיע מעשה. מה עושים? עכשיו מכוונים לשם יתברך בעשיית המעשה. נשמע. ואז עוזר לו השם יתברך לעשות את המצווה לשמה בכוונה רצויה, כי הוא למד בשביל לעשות והגיע מעשה, הוא רוצה לעשות לשם השם. למשל, הוא למד ללכות פסח, מתפלל לשם יתברך במחשבה שיעזור לו לשמר מכל מה שהוא חמץ, ולקיים את המצוות הנאמרות בחג במחשבה, דיבור ומעשה, ביראה, באהבה ובשמחה רבה. ואז כשיבוא ויגיע הזמן, בזכות התורה יעזור לו השם יתברך לעשות את המצווה כתיקונה. וזה הכל תלוי בהכנה שבלב, ואם מכינים טוב את הלב, אז יצר הרע לא יכול לשלוט בזה. ואתה תצליח לקיים את הכוונה. עכשיו אנחנו נלמד שעל ידי שדנים לקו זכות באחדות מביאים את הגאולה השלמה. נו, אולי סוף סוף עכשיו יש לנו חג אחרון, אולי הפעם אנחנו נצליח. סיפר הרב הקדוש רבי גדליה מליניץ, זכותו תגן עלינו אמן, שריבו המוכיח, הרב הקדוש רבי יהודה לייב מפולוניה, זכר צדיק לברכה, אמר שמשיח ילמד זכות על כל ישראל, אפילו על הרשעים שהם צדיקים. אז זי זנן גרכט. אמרתי טוב? בערך, אז איך להגיד? זי זנן גרכט. בסדר. ומחמת זה, שילמד זכות עליהם, אז הם יחזרו בתשובה. הם ישמעו שהמשיח בכבודו עצמו מלמד עליהם זכות. זה יחזיר אותם בתשובה, ועל ידי זה תהיה גאולה. כי בתשובה נגאלין, כמו שכתוב בסנהדרין צדיק זן. וכך היה אומר, צדיק קטן אוהב רשעים קטנים. צדיק גדול אוהב רשעים גדולים. אבל משיח יהיה אוהב ומלמד זכות אפילו על רשעים גמורים. לכל מי שמלמד זכות על כל הברואים ומבחינת משיח. זה מופיע באמרי פנחס עמוד תע"ד. במאמר יחזקאל לרב הקדוש מקוזמיר, זכותו תגן עלינו, אומר עניין משיח צדקנו אני ברוכב על חמור,
שידעו הכל שהוא עני דלת למגרמי כלום, אין לו מעצמו כלום, ואז רוכב על החמור, יכניעו את הקליפות. עיקר הגאולה תבוא על ידי אחדות בני ישראל. ועיקר השלום באהבה זה על ידי שדנים לכף זכות. כמו שחורבן בית המקדש היה על ידי שנאת חינם, לתקן זאת צריך אהבת חינם, שכל אחד מישראל יאהב חברו בחינם, כי הוא עובד השם כמוהו. ועל ידי זה תבוא הגאולה, אמן כן ירצו. היית פונים להושען הרבה אומר, עיקר הגלות נובעת ממחלוקת. על כן קודם משיח, הקליפה מתלהבת מאוד לעכב את הגאולה ומשתדלת להביא מחלוקת. מה העצה לזה? לכבד זה לזה ולהרבות אחדות ושלום, ועל ידי זה משיח יבוא ויתגלה. החידושי הרים אומר, בימים של בין המצרים צריכים להתייגע ולהיפטר משנאת חינם, אם יהיה לו עין טובה. בזה בונים את בית המקדש, באהבת חברים ושמחת חברים, מתקנים את החטא שהביא את החורבן. יש פה יידיש ארוך, מהמהריד מבלז. אני מתאבד עכשיו. דר איקר איז דאס יודן זלן זיך לבהבן איינר דם אנדרן כנפשוי. מה אמרתי? אז אמרתי טוב, יא בביי. העיקר הוא שיהודים יאהבו אחד את חברו בנפשו, ולאחד הלבבות, ולרחק כל דבר הגורם פירוד לבבות, ובזה תלויה ישועתן של ישראל, וכשהמשיח יבוא יעשו יהודים תשובה. באוצר הברכה מקמרנה, בעניונים דן לקו זכות, אומר, כיוון שמשתתף עצמו עם כל חי, עם הפחותים, להשפיע עליהם כל טוב, בייחוד אחד, ריח של משיח בו, שהוא עתיד להכריע כולם לקו זכות. זאת אומרת, אחד שמשתף עצמו עם כל חי, עם הפחותים, להשפיע עליהם כל טוב, בייחוד אחד, זה נקרא שריח משיח בו. והוא עתיד להכריע כולם לקו זכות. באמרי סופר, לכבוד קדושת האדמור מארלוי, זכותו תגן עלינו אמן, קוף קף בית בב. כדי לזכות לשלום ירושלים ובניינה במהרה, צריך שיהיה אחווה ושלום ורעות בין איש לרעהו, ושלא יהיה חס ושלום פירוד, בין בני ישראל, שזה רצון הקדוש ברוך הוא, שיהיה שלום בישראל. כמו שכתב הרמב״ם, פרק ד' מלכות חנוכה, הלכה י' ד', גדול השלום, שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם, שנאמר דרכיה דרכי נועם. בתהילים אמרי סופר, מובא מעשה, בעת שנתאספו צדיקים רבים לחתונה גדולה באוסטילה, שאלו את סקן הצדיקים, הרב הקדוש מאפטה, אותו תגן עלינו אמן, מדוע עדיין לא הגיע משיח, ומתי נזכה שכבר יגיע? הניח הרבי את ראשו על השולחן, והתעמק במחשבה,
אחר זמן הרים ראשו ואמר פסוק בתהילים פי היתת, אשמע מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה. ואמר שרצה לשמוע מה ידבר האל, ושמע כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה, שהמשיח יבוא כשיהיה שלום בעולם ולא יהיה שום מחלוקת. ועוד סיפור שמה, מהרב הקדוש מבלז, זכותו תגן עלינו, בשעת מלחמת העולם השנייה ברצפרט, באו אל הצדיק משלחת של רבנים, ביקשו שיתפלל על עם ישראל שיעשו תשובה ויבוא המשיח. כתוב, הוא בא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. מתי יבוא לציון גואל? מתי שיהיה שווה פשע ביעקב? אז שיתפלל. ענה להם אכן, כשיבוא משיח אז יעשו תשובה בשלמות. אבל עכשיו צריך שיהיה רק שלום, ובכך משיח יבוא. אז זאת אומרת, אם יש שלום קודם, משיח יבוא, והוא יעשה עם כולם תשובה בשלמות. עכשיו, איך זוכים בן אדם לחברו? בספר החינוך מצווה ריש למדה, אמרנו שכל אדם חייב לדון חברו לכף זכות, וזאת תהיה סיבה שיהיה בין אנשים שלום ורעות. ונמצא שכל עיקר כוונת המצווה היא להועיל ביישוב בני אדם עם יושר הדין, ולתת ביניהם שלום ולסלק חשד איש באיש. ככה אומר בעל החינוך. רש"י בשבת, קוף קף זן, עמוד ב', אומר, הדן את חברו לקף זכות, בכלל הבאת שלום, שמתוך שהוא מכריעו לזכות, ואמר, לא חטא לי בזאת, אנוס היה, או לטובה נתכוון, יש שלום ביניהם. נכון ירימי? ובספורנו באבות, פרק א' משנה ו', אומר, וגם כי בזולת זאת המידה, הכוונה למידה של דן לכף זכות, לא יתקיים שום רעות. אי אפשר להיות רע של אף אחד אם אתה כל הזמן חושד באנשים. לא יהיו לך חברים. בלי המידה הזאת של לדון כף זכות, לא יתקיים שום רעות. וביסוד שורש העבודה א' ח' אומר, אי אפשר להגיע לאהבת ישראל מבלי העבודה של לדון לכף זכות. בעל החרדים בפרק י' ב' אות נון זן אומר, על הפסוק בתהילים למד ד' ט"ו, בקש שלום ורודפהו, דאורייתא הוא, ואפילו בשעת מלחמה ציווה יתברך להקדים שלום לאויבים, שנאמר בדברים כף יוד, כי תקרב אל עיר להילחם עליה, וקראת אליה לשלום, וסמג מנה את זה במצוות עשה, בכל מקום שיש שלום, אין השטן יכול לקטרג. והקדוש ברוך הוא ציווה למחות את שמו הגדול הנכתב בקדושה על המים, לשום שלום בין איש לאשתו. ורוצה לזכות במצווה זו, ייזהר במצווה אחרת, והוא לדון כל אדם לכף זכות. אז אם אתה רוצה להשיג את השלום, אתה צריך לדון לכף זכות.
בסידור הגרא, בכתר ראש, אות י"ט, אמר רבנו, דבר מנוסה, אם יהיו לאדם שונאים חס ושלום, אם יפעול אצלו שהם צדיקים גמורים, לידון אותם לכף זכות, תכף יתהפך לבבם לאוהבים לו. שמעתם? אם יש לאדם שונאים, ממש שונאים, אם הוא בעצמו יסתכל עליהם כצדיקים גמורים, וידון אותם לכף זכות, הוא יהפוך את הלב שלהם להיות אוהבים שלו. אז תנסו את זה, בעל ואשתו. אם יש קטטה או מריבה או משהו, ללמד זכות לגמרי הפוך, ללכת הפוך על הפוך, שהוא צדיק גמור והיא צדיקה גמורה, כל אחד יעשה את זה ממש מתוך הלב, יסתכל ויתבונן כמה, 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 צ'יק, יהפוך את הצד השני למה שהוא רוצה. תנסו, יש לכם זמן עכשיו. עד מוצאי שבת. רבי חיים מוולוז'ין אומר, מנוסה, עוד פעם, מנוסה, בדוק ומנוסה, אם יהיה לאדם שונאים, אם יפעול אצלו, שהם צדיקים בזה, ויאמר שמסתמה, הדיברו עליו החברים האלה לשון הרע, והם סוברים שזה אמת, לכן הם דיברו, וילמד עליהם שהם צדיקים גמורים. תכף שידרוש ויפעול אצל עצמו שהדין עמהם, יתהפך ליבם לאוהבים לו. מנוסה אומר. הגאון אמר שזה מנוסה. והתלמיד שלו המובהק אומר שזה מנוסה. הוא לא אומר בשמו. הוא אומר שזה מנוסה, הוא יודע בעצמו שככה אפשר להפך את האויב לאוהב. קדושת הלב היא פרשת מקץ. נראה לי, דהנה זה הדרכה נכונה לאדם בקום. עליו אדם, ידין אותו לכף זכות, שעושה הכל למען יראת השם יתברך. ועל ידי זה שאינו חושדו, שעושה לו מחמת רשעות, רק ביראת השם, הוא יקרב את לבבו אליו. ואז ממילא יושג לו שלום מאיתו, כיוון שלבבו נתקרב אליו. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. מדהים. מדהים. אז אם נפתו לי בוטן, ישב, יחשוב על אבו מאזן, איזה צדיק אבו מאזן. מניח תפילין בסתר, עטף בתלית בלי שנדע. צריך להגיד לנפתו לי בוטן, שינסה את זה אולי במקום טילים, במלחמות והכל. אני צוחק, כן? אבל פה מדברים כמובן באנשים שהם שומרי תורה ומצוות, בצדק תשפוט עמיתך, עם שיתך בתור. עכשיו, כי אנחנו אומרים שהוא התכוון בירת שמיים, הוא לא התכוון זה, זה שיש מקום באמת ללמד זכות, לא לחרטט. והנה לפי רוב הרגלו של אדם במידה זו של לדון לכף זכות, ככה התמעט ממנו עוון לשון הרע. זה מופיע בשמירת הלשון בשער התבונה פרק ד'. בכלל לשון הרע יש כמה דברים, והם מבוארים בכל ספרי מוסר,
אבל הכלל תנקוט בידך, תדון כל אדם לכף זכות, אפילו לשונא, ככה אומר קו הישר, פרק מ"ג, ואתה תברח מלשון הרע. על מה תגיד לשון הרע? לשון הרע? לשון הרע? למה שתגיד לשון הרע אם אתה מלמד עליו זכות? אם אתה מלמד עליו זכות, איזה לשון הרע אתה תגיד? השומר אמונים בתארת הקודש, מאמר תשובות סגוליות, פרק כ"ג אומר, אתה מחפש עצה שהקדוש ברוך הוא לכל הפחות ייתן לך מקצת מן המקצת של אהבת השם, של אהבת ישראל, אבל זה תלוי במידה קודמת שאתה תהיה דן לכף זכות. ואז מזכין אותו מן השמיים ומעוררים בליבו אהבת ישראל. וזה גם בדוק ומנוסה בלי שיעור פעמים כמקובל מצדיקים קדושים. אתה רוצה לאהוב ישראלים, כמו שאומרים עם ישראל קדושים באמת? תתחיל עם לדון לכף זכות ומן השמיים יסייעו לך שתיכנס אהבת ישראל בלבך. ובנועם הלבבות לבעל שומר אמונים במאמר לשון הרע אומר, תדע כי גדול עונשו של המקבל לשון הרע יותר מעונש המדבר. והעצה יעוצה לזה, אם שמעת על חברך עניין רע או דברי גנות, תדון אותו לטובה ותשתדל לחפש ולהמציא עליו איזה זכות. כבר שמעת, אז זה יכול להתנחל אצלך כעובדה. מיד למד זכות, ואז אתה מנטרל את הלשון הרע. זה מדובר שלא הקשבת, גמרת להקשיב אחרי זה, כן? שמעת תוך כדי, לא התכוונת לשמוע. צריך עבודה רבה והתרגלות מיוחדת ללמוד לחפש מעלות של אדם. איך מושכים כוח של טומאה שרואים מומים בבני אדם? וקשה לאדם לעמוד נגד זה. והנאה של יצר הרע היא להחטיא בני אדם בחטא הלשון, ולא להרגיל אותו לשבח בני אדם ולחפש בהם דברים טובים, וככה הוא מפיל אותם בלשון הרע. מה יש לו להגיד? טובות הוא לא מחפש באחרים, רק מומים. אז ודאי שהוא יקשל בלשון הרע. ובעל הלשון יכול לראות אפילו במעלה הכי טובה של בן אדם רע. תודה למה עושה חסדים? בשביל שיתנו לו כבוד. תודה למה זה? בעל לשון הרע, גם מעלות גדולות אמיתיות יכול לראות רע. יכול להיות בן אדם מחזיר בתשובה אלפים ורבבות, והוא רק שם כיפה בכותל. וצריך אדם להשתדל להסתכל על העולם בעין טובה, לחיות חיים של טובה ושמחה, לאהוב צדק, לשנוא רשע. וזוהי המדרגה של אבינו אברהם, עין טובה. אפילו על אנשי סדום ביקש למצוא טובות. ונכנס למסע ומתן שיכול היה להתחייב בנפשו מול הקדוש ברוך הוא, אולי יש 50, אולי 45, אולי 40, אולי 30, אולי 20, 10. הלו, מה הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה? אם הוא מחליט שהוא אין, הוא חיכה להם 50 שנה. 50 שנה, 25 שנה הם היו בטובה, אחר כך 25 שנה הביאה להם צרות ובעיות וזה, ולא הבינו.
אחרי 50 שנה הקדוש ברוך הוא אומר יאללה חלאס, כמו אוקראינה עזרו בהשמדת היהודים בשואה וכולי וכולי, עינו ועשו להם כך וכך, חיכה להם 70 וכמה שנה ו חבית חבית. ובכל אופן אברהם אבינו עומד מול הסדומים שהם לגלגו עליו וביזו אותו ושנאו את העבודה שלו. הוא היה איש חסד, הם הפוך. כל מי שעושה חסד הורגים אותו. וביקש עליהם שהשם ישאיר אותם. שמעתם דבר כזה? מי שמרגיל את עצמו לספר דברים טובים על חברו, זוכה שיקרא לו הקדוש ברוך הוא בשמו שלום. כמו שכתוב ויקרא לו אדוני שלום. ואם לא, קורא לו בשם רע. אז מה יש לך מידה טובה יותר מזה? ואתה ניצל מכל האיסורים של בן אדם לחברו. מכל האיסורים. עשרות מצוות לא תקשל בהן. ותקיים אותן. אם יש לך את היסוד הזה, לדון לכף זכות. עכשיו זה לא רק זה. אלא זה גם מבטל את המקטרגים ואת הגזרות הרעות מישראל. בדברי ישראל פרשת אמור, הרב הקדוש מקוזמיר אמר בזה הלשון, מה שיכולים לתקן בעולם הזה, להמליץ טוב בעד ישראל, דהיינו, לומר שעובד יותר מכפי כוחו כל איש ישראל, משבר כוח המקטרגים יותר ממלאכי מעלה ומעשרת אלפים נשמות של צדיקים בגן עדן. שמעתם? אם אדם ממליץ טוב בעד ישראל, ואומר שהם עושים יותר מכפי כוחם, כל היהודים עושים יותר מכפי כוחם. זה משבר את כל המקטרגים יותר, יותר, יותר ממלאכי מעלה שמלמדים זכות, ויותר מעשרת אלפים נשמות של צדיקים בגן עדן. כי סובב הכל על פי בשר ודם למטה על הארץ. אתה יודע מה זה ביידיש? בלייר? בלייר? איך קוראים לה מטיל עופרת שמתנדנד? בלייר? בלייר? מה? בלייר או בלייר? בלייר? בלי. פה כתוב בלייר. הוא אומר כאן, הכל סובב על פי הבשר והדם שנמצאים פה למטה. פה למטה. העולם הוא כמו בלייר או בלי למורה שעות, לשעון. אף על פי שהשעון שווה 100 מיליון דולר מזהב, הכל הולך על ידי אותו הכובד של עופרת ובדיל שתלוי למטה. אז אנחנו שנמצאים למטה, אנחנו כמו הבדיל והעופרת, והעולם הוא ענק, יפה יפה והכל, ומי מזיז את כל העולם? איך העולם זז? לפי הבלייר. אז אם אנחנו אומרים את מה שכתוב פה, שכל אחד מישראל עושה יותר מכפי כוחו, משברים את המקטרגים. השל"ה הקדוש בשער האותיות, עוד כף, עוד בית, אומר, כבר נודע הפעולה שאדם עושה למטה, ומעורר לעומתו למעלה,
ומי שיש בו את המידה הזו של דן לקו זכות, אז אפילו נרשם עליו למעלה כמה עוונות שעשה, באים המליצים והפרקליטי יושר ודנים הדבר לקו זכות, ואין כוח למקטרגים לקטרג. כמו שהוא לימד פה זכות, יש לו מליצי יושר למעלה, שגם עוונות שלו מלמדים עליהם זכות כמו שהוא לימד פה. לא, זה היה באונס, זה היה ככה, זה היה ככה וככה וככה, מלמדים. ואין כוח למקטרגים לקטרג. תראו עד אחד מגיעה המידה הזו. על כן כל אדם ירגיל עצמו במידה זו לדון חברו לקו זכות בכל מדי אפשר, אפילו בדרך רחוק. הכל תלוי, אומר הפלא יועץ, בערך סנגוריה. הכל תלוי באדם למטה. כל אשר ידבר האיש עושה רושם ומעורר בפמליה של מעלה. אם הוא מדבר פה קטגוריה, הוא מעורר מקטרגים. אם הוא מדבר פה סנגוריה, הוא מעורר סנגורים. בדברים שלו עושים פירות. וכתבו המקובלים. מובא בשיטה מקובצת, בבא קמא דף נון, הטעם בביתו של נחוניה חופר שיחין. כאשר לימד עליה זכות רבי חנינה בן דוסה, ואמר אפשר דבר שנצטער אותו צדיק ייכשל בו זרעו, תכף עלתה מן הבור. הבת שלו, שרבי נחוניה, שהיה חופר שיחין, בורות מים לעולים לרגל, הוא היה דואג תמיד שיהיה מים, אז הוא היה בו חופר שיחין, והיא נפלה לבור, והייתה מסוכנת למות. ובאו ואמרו את זה רבי חנינה בן דוסה. מה הוא אמר? הוא אמר, אפשר דבר שנצטער אותו צדיק? הוא הצטער, התאמץ כל כך, לעשות בורות, בורות, להציל יהודים מעצמה. אפשר שבדבר הזה ייכשל בו זרעו, שהיא תמות בתוך בור כזה? תכף עלתה מן הבור. ובנו מת בצמה. הבת לא מתה, והבן כן. מה קרה? לפי שלא היה מי שילמד עליו זכות. רואים שאם אדם מלמד זכות, הוא מפעיל למעלה סנגורים. וכן הקדוש ברוך הוא אמר הלכה מפומיהו דחולהו רבנן לבר מרבי מאיר. כשלומדים תורה פה, הקדוש ברוך הוא אומר את הדברי תורה שאומרים פה. וכל מה שאמרו חכמים, הוא היה אומר, חוץ מרבי מאיר. רבי מאיר היה אומר דברי תורה והוא לא היה אומר. למה הוא לא היה אומר? בגלל שהוא למד מאחר. מאלישע בן אבוים בשעה שהיה כופר. אז השם לא רוצה לחזור על דבריו של רבי מאיר. עד שבא רבי פלוני ולימד עליו זכות, ואמר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. אז הוא לימד עליו זכות על רבי מאיר. ותכף אמר הקדוש ברוך הוא הלכה משמו של רבי מאיר. רואים שצריך מישהו פה מלמטה לעורר זכויות, סנגורים, והכל תלוי למעלה במה שפועלים למטה. אם אתה מקטרג, אתה מעורר מקטרגים. אם אתה מלמד סנגוריה, אתה מעורר סנגורים. ובאוזנינו שמענו שבזמן השמד היו כמה נפשות מישראל, אומר הפלא יועץ, יוצאים להרג על קדושת השם. יצאה אישה אחת ואמרה, ריבונו של עולם,
יפה ידעת מה שבחרת. מי כעמך ישראל שנהרגים על קדושת שמך? בגילם אגיד אחד שתכף על ידי הדיבור שלה התבטלה גזרה. אתם שומעים? היא עומדת להרג. היא אומרת, אתה יודע במי לבחור, בחרת בעם הכי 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 טוב בעולם שמוכנים לצאת להרג על קדושת שמך. ברגע שהיא אמרה את הסנגוריה הזאת על עם ישראל, התבטלה גזר. ומי כעמך ישראל? זה פלא יועץ סנגוריה. בנועם הלבבות לשומר אמונים, מאמר אהבת ישראל, אומר, אם תרגיל עצמך רק לדבר טובות על ישראל, תהיה מרכבה לקדושה העליונה, ותגרום לפעמים לבטל איזה גזרה רעה מכלל ישראל. בעיקר, אל תיתן מקום בלבך לשום שנאה על שום בר ישראל. ותכף כשעולה בלבך, תמאס ותרחיק ותבטל את השנאה. התפארת שלמה על אבות, פרק א' משנה ו'. יש להבין בדבריהם זיכרונם וברכה בזה. לכאורה, מה יועיל ומה יוסיף הדין שדנים לכף זכות? נגיד שאני אומר כף זכות על מישהו, מה, בשמיים לא יודעים הכל? מה יועיל הכף זכות שאנחנו מלמדים אם השם יודע בדיוק מה עשה בן אדם? ואם אתה אומר שלא, הוא לא התכוון, הוא לא עשה, הוא התכוון ככה, הוא יצא ככה, מה זה מועיל שאתה דן לכף זכות בשעה שבשמיים יודעים הכל? אלא גילו לנו חכמים מה גודל הכוח של איש ישראלי ומה פועל דיבורו בעולם הזה, שיש לו כוח ויכולת לעורר בעליונים למעלה, כמו שהוא אומר, ומה שיוצא מפי בין לחוב בין לזכות, אם הוא מלמטה מליץ יושר, הוא מדבר זכות על חברו, הוא מעורר גם כן למעלה מליץ יושר, שיזכיר זכות על רעהו, להגיד יושרו, ויחוננו מרדת שחת למצוא לו כופר. וכאשר חלילה, אם ישלח חץ לשונו לדבר רעה ברעהו, יגרום חלילה שיפעלו כמוהו. דיבורו של אדם עושה רושם למעלה, בעקימת שפתיו ממש גורמת מעשים למעלה. באמרי פנחס חלק א' בשער עבודת השם, עוד כף ח', הוא אומר, מי שממליץ טוב על ישראל, מתלבש בו מיכאל השר הגדול, הנקרא אפוטרופוס הגדול של ישראל. ויש כמה מליצים, אבל הוא האפוטרופוס והמליץ הגדול, מיכאל שר ישראל. הוא אמר את זה על אדם אחד שדיבר טוב לפני השר, על אנשי העיר. מישהו לימד זכות על אנשי העיר בפני השר, הוא אמר עליו את זה, שהתלבש עליו מיכאל, השר הגדול, הנקרא אפוטרופוס הגדול של ישראל. יש מצווה להגיד את זה בבוקר שלוש פעמים. מיכאל שר ישראל, אפוטרופוס של ישראל. בתארת הקודש לבעל שומר אמונים,
במאמר תשובות סגוליות פרק י"ח אומר, מי שמרגיל עצמו לדון את חברו לכף זכות, אז כשיש על זה האדם כתרוג חס ושלום, או על אחד מבני ביתו, אומרים בשמיים למקטרג, כשם שהוא דן לכף זכות, כך אין לכם רשות לחייבו, רק לזכותו. אז בוודאי שאדם כזה גם יאריך ימים. וכך, לאחר אריכות ימיו, הגם שיהיו על המקטרגים, בשביל עוונות חלילה שהיו לו, חסים עליו בשמיים ומוצאים לו איזה זכות. כי אין אדם שאין אפשרות ללמד עליו זכות. שעשה מחמת אונס או יצרו הנסו, או מחמת קטנות הדעת וכדומה. ואם ירגיל עצמו ללמד זכות על בני אדם, ככה ישלמו לו ממש. במאור ושמש, פרשת ניצבים, אומר והוא כי עיקר התריס בפני הפורענות זה אהבה ואחדות. כאשר יש אהבה ואחדות ורעות בין זה לזה, אין מקום לשום פורענויות לחול עליהם. ככתוב, חבור עצבים אפרים הנחלו. אפילו עובדי עבודה זרה ויש ביניהם התחברות ללא פירוד לבבות, שוקטים בנחים בעין שטן בפגע רע ומתרחקים על ידי זה מהכללות והיסורים. חכמים זיכרונם ברכה הקדושים אומרים שהצינור הגדול ביותר שלמעלה ידונו אותנו לזכות זה כשאנחנו משתדלים כאן לחיות ולהרגיש ולהיות שרויים ונמצאים בתוך עולם של טוב, בתוך עולם של זכות, ועל ידי זה קוראים ומבטלים כל הגזרות הקשות מעלינו ומעל כל ישראל. כשיהודי זועק בעולם הזה, אין לנו שום מושג מה זה יהודי. אז כשבא מקטרג ורוצה לקטרג, זועקים עליו. אין לך השגה מה זה יהודי. ואין לו כוח לקטרג. זעקה של יהודי. הפלא יועץ בערך סנגוריה אומר, איש טוב מדבר טוב על ישראל ומביא גאולה לעולם. איך ממתיקים דינים בימים נוראים? קדושת הלוי בראש פרשת שופטים אומר, מגיע יום המשפט, ראש השנה, והקדוש ברוך הוא שופט את כנסת ישראל. בגודל רחמיו וחסדיו, אבל צריכים את עוררות מלמטה כדי לעורר מידת הרחמנות למעלה. ואיך מעוררים את מידה זו של החסד? כשלמטה מתנהגים בחסד ומלמדים זכות על איש מישראל ודנים לכף זכות, על ידי זה למעלה מתעוררת אותה מידה. ומלמדים גם עליו וגם על כל זרע ישראל חסדים. אם כן, האדם למטה במעשיו מעורר ופותח שער עניון של שערי חסד להריק ברכה על כל זרע ישראל.
חובה ללמד זכות וסנגוריה על ישראל ולא לתלות האשמה בהם. ולראות המידות הטובות שבהם. ואז המקטרגים לא יוכלו עלינו גם בימים הנוראים. ויגער השם בשטן שלא יסטין ויקוים הס, קטגור וכך סנגור. ככה מובא בשפע חיים, ראש השנה תקיעת שופעת דרוש ט"ז. עוד ג'. בשפע חיים, ראש השנה תקיעת שופר דרשה דרוש ט"ז נוטט. אומר כל אחד המקבל על עצמו לראות במעלות חברו ולא בחסרונותיו, מיד הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו רחמים ומרחם עליו והופך עליו את מידת הדין לרחמים. הנה יש לכם עצות ברורות, חד משמעיות, מנוסות, בדוקות על ידי גדולי הדורות. איך יכולים להפך גזרות ממש איומות לחסדים ואהבה עליונים בלי גבול? ובראש השנה ביום הקדוש צריך להשתדל להתאמץ בכל הכוח לדבר רק טוב על כלל ישראל ולמד עליהם זכות. ולא יעבור שום דבר קשה או כתרוג על שפתנו על שום בר ישראל. לא לעורר דינין שולטין בזמן זה. ולכן מצרפים גם את הפושעים. וכך מנהגו של עולם. אבא עושה יום טוב וחג ויש לו בנים. ויש לו בן אחד בליעל, כל השנה אינו רואה פני אביו, וגרש אותו מעת פניו, אבל ביום שמחתו גורם קורת רוח להם הבנים שבאים לשמחה ומביאים עמהם גם את הבן הלא טוב, כי יודעים שאבא רוצה לראות ביום זה את כל יוצא חלציו סביב השולחן. וכך ראינו אצל אדוננו מורנו, איך למרות היותו לוחם מלחמת השם בגיבורים, ללא חת, ללא משוא פנים, כשהגיע יום הדין, העריך במליצות טובות על כלל ישראל, ואמר כי בזה עושים נחת רוח למקום ברוך הוא. על דרך משל, אבא שיודע שבנו רב מעללים, בכל זאת לא יערב לו אם מישהו ילשין עליו וילמד עליו חובה. לעומת זאת הוא ישמח אם יהפכו ויחפשו זכויות וישתדלו להחזירו למוטב. כך מופיע בספר פתחי שערים דף קוף ב' קוף פי ב' בשם ספר שם משמואל לגאון הקדוש מטסדור זכר צדיק לברכה, אמן. טוב, אני נותן לכם הפסקה לעכל את הדברים וכבר להתחיל ללמד זכויות על ישראל. אמרנו, אולי בחג האחרון נהיה בני אדם כמו שצריך, אולי נביא את הגאולה בעזרת השם. יש תורה כזאת? אין תורה כזאת. ולכן, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוך,
והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. המשך יבוא.